בחרתי ללמוד ביולוגיה בסוף כיתה ט'. הנושא מאוד מעניין. אני ניר, אני לומד ביולוגיה במסגרת טכנולוגית, אותה ביולוגיה שנלמדת בנתיב העיוני. בביולוגיה אנחנו משלבים ומיישמים את מה שאנחנו לומדים בכיתה למעבדות, כמו המעבדה הזאת. במסגרת הביולוגיה אנחנו לומדים גם על תורשה, על מיקרוביולוגיה, על גוף האדם. אנחנו גם יוצאים לעבודות שטח, הביוטופ, שבעצם אנחנו חוקרים שם איזשהו בית גידול לאורך זמן מסוים, וזה נורא כיף, ככה מיישמים את מה שלומדים בכיתה. זה עבודת צוות, זה קצת גיוון מהחומר התיאורטי, ובכיף, מומלץ.